דניאל משה דנינו. אם אתה שלי אז למה שתלך, ואם הלכת רק תזכור שאני כאן. את כל החלומות שלך אני שומר, הכל נשאר כמו שהשארת על השולחן. ואם תלך אתה יודע שאני כבר משתגע, הגעגוע גומר אותי, והלילות הפכו ליום, ומתפלל שזה חלום, ואתה זה שתאיר אותי. ואם תלך אל המדים אז רק תחזור, ואת הזמן אין לעצור. דניאל, בן מענת ושלום, ואחיין הצעיר של שני ומירל, נולד בד' טבת תשס"ב, 19 בדצמבר 2001. התחנך בישיבת פרחי אהרון ובתיכון לוינסון. לדניאל נהגו לקרוא תמיד המלך של הבית. מחובר מאוד להורים, לאחיות ולאחיינים. ילד מלא בשמחת חיים ובאופטימיות, ותמיד תמיד עם חיוך גדול. הוא אהב לבלות בחיק המשפחה, והיה חשוב לו מאוד שהיא תהיה מלוכדת. בכל ערב שבת נהג לשיר ולצלצל בארוחה מזמורים ופיוטים בקולו הנעים, לגאוותם של אבא ואמא. שאלוהים ילך איתך למלחמה. לאורך השנים צבר דניאל חברים רבים, וכולם מתארים מנהיג סוחף וכריזמטי, שידע להיכנס עם חיוך כובש ללבבות האנשים, ובעיקר להיות חבר טוב של כולם. הכנסת האורחים והיחס הראוי לכל אדם היו חשובים לו מאוד. כל החבר'ה התכנסו אצלו בבית באופן קבוע אחרי סעודת השבת, והוא דאג תמיד לפנק ולארח מכל הלב, בנדיבות, אהבה ושמחה. אהבה בלתי מעוררת הייתה לו למכבי חיפה, הירוקה שלו, וגם כשפספס פה ושם משחק, דאג להתעטף בצעיף המועדון בזמן המשחקים ולעודד מרחוק. דניאל התגייס לגולני, ומיד הפך לגולנצ'יק מורעל וגאה. עשה חיל בשלל תפקידים, גם כרס"פ, תפקיד שהתאים בדיוק לרגישות שלו לכל אחד, לאכפתיות ולרצון לעזור ולעשות טוב לאחר. ואם אפשר שעד יומי האחרון. דניאל אמור היה להשתחרר בקיץ, אבל לאחר שיחה עם המג"ד, תומר גרינברג, זיכרונו לברכה, שנהרג אף הוא בקרבות, בחר להמשיך ולשרת וחתם קבע ל3 חודשים נוספים. והחיבוק ממך יהיה כמו שאהבת. דניאל אהב והיה מחובר במיוחד למצוות הנחת תפילין. גם בתקופת הצבא המאתגרת, הוא הקפיד בה מאוד בכל בוקר, ולא פספס אף פעם. דניאל תמיד אמר, קודם תפילין, אחר כך קפה. חבריו ידעו שיש על מי לסמוך, ושהוא מארגן את התפילה. הוא החזן, הוא התוקע בשופר, ואפילו העביר שיחות התעוררות בחודש אלול. בחודשים שלפני המלחמה, הוא אמר לאמו ענת לא פעם, אמא שתדעי, מי שנופל במלחמה הוא צדיק. הוא כאילו הרגיש משהו, בכל המועד סוכות האחרון, התעקש לבלות עם כל המשפחה יחד ביום כיף משותף. למחרת, נפרד מהוריו בפעם האחרונה וחזר לצבא. לגדוד 13 שכה אהב. וגעגוע שכואב משאיר לו חור. דניאל שירת במעבר ארז. בשמחת תורה, 7 באוקטובר, בזמן חדירת המחבלים מרצועת עזה, דניאל היה הלוחם הראשון שנפל אחרי שעתיים של לחימה עיקשת, תוך שהוא מגן בגופו על חבריו הלוחמים ועל החיילות ששהו בחמ"ל ובמגורים וניצלו מטבח נורא. חבריו מספרים שרגע לפני שנפל, שמעו ממנו צעקות שמחה על כל המחבלים שהצליח לחסל בקרב, ולהציל בכך את אלו שמאחוריו. דניאל היה בן 21 בנופלו. יהי זכרו ברוך. ואם אפשר שעד יומי האחרון אתה תהיה
יפה בדיוק כמו שנולדת, שלא תלך לי לשנייה בזיכרון, ורק תחזור לשלום הביתה.